אוקיי. אינכם עוברים כרגע בשידור. ראיתי? הסיפור והבדיחה. הבדיחה היא, זה בדיחה, אבל של, אני לא זוכר שמי, של אחד הראשונים. הם היו, היה איזה אחד מהראשונים שהיה עיוור. ראה רק על עין אחת. להבדיל כמו בילם. להבדיל. עכשיו, הם ישו, היו בדרך, היה עם שלושה תלמידים. מכיר את הסיפור? עכשיו, והוא נתן שיעור באמצע הדרך, ישבו בדרך, והוא נתן שיעור. שם את הכל על השום, והאינטרנט הכל, ישרית, פן שיעור. עכשיו, הוא היה אור עם שלושה תלמידים. אז אחד התלמידים עשה בדיחה, עכשיו התקיים הפסוק, הלבן אחת שיבה עיניים. כי הוא היה לו עין אחת. הוא מאוד נפגע. הרב מאוד נפגע. עוד אתה צוחק על זה, בקסור רצו להחרים אותו. אני לא זוכר, יש שמות של הרבנים, זה ראשונים, אני לא זוכר שמי, אצל מי הביאו את הזה. אז הוא אמר, הרבן, אני לא זוכר מי, הרבן, אני לא זוכר מי, הוא אמר, איש להחרים אותו, הוא היה אנוס. למה היה אנוס? זה בדיחה כזה טובה שיצא לו, שלא יכל להתאפק. עכשיו, באמת, לא היה לי עכשיו עצבים לספר את הסיפור של הקושי, למה כי אני מספר את זה הרבה, ואתמול סיפרתי זה גם כן, אבל מכיוון בשבילך, שכבר הבטחתי לך מיליון פעם, אני אספר את זה עוד פעם. כי אתמול סיפרתי זה לקבוצה של אנשים שצריכים חיזוק, וסיפרתי זה. אני מדבר על האומן. אומן, מה שרבי נחמן הבטיח, שיוצאים משאול תחתית מי שיהיה בציון, ויגיד תיקון הכללי, פרוטה לילוי נשמת. אז הסיפור ככה, היה, זה סיפור אמיתי, אני סיפרתי את זה פעם, לא משנה, אבל אני יודע ממש, אני שמעתי ממש מקורי ואני יודע איפה זה היה בדיוק. זה בחור חסיד בפלטבוש שהתחבר לגויה, השם שמו, לשיקצה. עכשיו, בברסלב יודעים שרבנו הבטיח וזה, אז אמר לו, תבוא, אוקיי, תתחתן עם גויה, בסדר, אבל תבוא לאומן ראש שנה. האמת היא שהבטחה זה לאו דווקא, ראש שנה, אבל בסדר. אומר, לא, אני לא רוצה וזה. מה זה לא קשור? אתה יכול להתחתן עם השקצה שלך, זה בסדר, רק תבוא את זה. מה אני לא קשור? סתם, זה כיף שם, זה חוויה, כאילו אתה נוסע לאודו, שם אוכל טעים והכל. בקיצור, הוא שכנע אותו. עכשיו, הוא הגיע לשם. הוא הגיע לשם, איזה מישהו, כאילו, איך שהשם מסבב סיבות, מישהו הכניס לו משהו, שרבי נחמן אמר שאת האנשים שלו הוא מעביר ראשונה. הוא מעביר ראשונה ישר בליל ראש השנה. אז הוא היה לו שכל. אז הוא הבין, וואה, זאת אומרת שאני פה, אני מהאנשים שלו, והוא הולך לטפל בי. אז הוא בטח יסכסך אותי עם השיקצה. משהו, מה באתי לפה? בקיצור... מה זה האנשים שלו? אמר רבי נחמן, האנשים שלו, הוא מעביר אותם בדין, ראש שנה, במשפט, הוא מעביר אותם ראשונה. הוא ישר, את האנשים שלו... נשים, אישה? לא, אנשים. אוקיי. רציתי ללכת, או... הפיצוצים האלה זה משהו. רציתי ללכת, אבל אני רק אומר, שתי דקות, אוקיי. מי כבר עשו? מה את הולך? אתה אוקיי. תשבו ללמוד פה, אין לי פעם. אז בקיצור, את האנשים שלו, הוא מעביר אותם במשפט ראשון. אז הוא התחיל לחשוב... אז זאת אומרת שאני פה, אני מהאנשים שלו. הוא מעביר אותי במשפט. אז הוא כאילו עורך דין שלי, הוא כאילו מטפל בי. אם הוא מטפל בי, הוא לא ייתן לי להיות עם השקצה. הוא בטח יגרום שאני אסתכסך איתה או משהו. שמה באתי לפה? ואז הוא היה במיטה, הוא אפילו לא רוצה ללכת לציון, הוא לא הולך להתפלל. הוא אכל את הסעודה והכל, והוא במיטה נמצא. והוא חשב, שמה באתי לפה? הוא לא יכול... הוא ממש לא יודע מה לעשות. הוא לא יכל להירדם מרוב כעס, עד שהוא ירד מהמיטה והלך לציון, ונתם בעיטה לציון, ואומר לו, תשמע נחמן, אני לא קשור אליך, אני לא מהאנשים שלך, לא מדובשך ולא מוקצח, אל תטפל בי, אל תעזור לי, אל תפריע לי, אין לי שום קשר אליך. אני באתי פה לאומה משהיא ליהנות פה, זה לא קשור אליך. והוא נתן עוד בעיטה בציון, שמעת?
הוא הלך. אבל הקדוש ברוך הוא לא מתרגש עם שטויות, וגם רבי נחמן לא מתרגש עם שטויות, וישבת, היית בציון, נוציא אותך משאול תחתית, זה כבר לא משנה מה אמרת למה זה. עכשיו, בדרך החוצה, יש מוכן מישהו, הקדוש ברוך הוא, הוא רואה מישהו, קושי אחד גבוה, שהוא מכיר אותו מלוס אנג'לס. אני דווקא מכיר בלוס אנג'לס, אני יודע איפה שהוא עבד, ואיפה שהשכן, הוא עבד במסעדה של הדגים בלוס אנג'לס, והקושי בחנות ממול, בחנות ליד. והם מכירים אחד את השני. ואז הוא שואל את הקושי, מה אתה עושה פה? אז הוא, והוא שואל אותו, מה אתה עושה פה? כי הקושי ידע שהוא יש לו כבר קשר מהזה. אז הקושי אמר לו שהוא פשוט מתעניין על דת. והוא, לא יודע אם הוא יתגייר או לא, אבל זה מעניין אותו. הוא שמע לראש השנה של היהודים, ושמע שהמרכז הכי גדול זה נמצא באומן. רציתי לראות את זה. זה באמת מאוד יפה, מאוד מאוד זה. אבל מה אתה עושה פה? אמרנו, גם כל הסיפור. אז עכשיו, הקושי אמר לו, תשמע, לא רציתי להתערב אצלך אף פעם. אתה חבר שלי, אבל אם כבר אנחנו פה ראש שנה באומן, אני רוצה להגיד לך מה שיש לי בלב הרבה זמן להגיד לך. תגיד לי, אתה משוגע? אתה יהודי, ואתה רוצה לעזוב את היהדות, ואתה רוצה להיות גוי? אתה יודע מה זה גוי בכלל? זה לא עולם הזה ולא עולם הבא. אתם אנשים מושרים. אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך בעולם הבא. אתה דפוק אתה? אתה רוצה להיכנס למיטה חולה? ואז כמה ששמע מרבנים זה לא עזר, אבל ששמע את זה מהקושי זה עזר. השם אם צריך קושי, אז הוא שלח לקושי. והוא קיבל את זה, הוא נכנס וחזר על הציון, והוא ביקש סליחה. אמר, באמת אני מבקש לך רבי נחמן תעזור לי, תהיה בשבילי מליץ יושר. זה סיפור אמיתי. ואחרי מוצאי ראש השנה הורים טלפון לשיק צדותי, לא נעים מאוד ולא להתראות, ברוך השם, זה לא רלוונטי. אז מה זה הסיפור הזה? חוץ מזה אומר על ההבטחה של רבי נחמן עצמו, שזה הבטחה, צדיק מבטיח ומבטיח. זה לא קשור לראש שנה דווקא, אבל זה קשור שלהיות פעם אחד, אני ממליץ לכל אחד להיות פעם אחד בחיים שם. כי זה הבטחה. אבל גם לא רק זה, יש בזה עוד מסר, כאילו יידך ממנו נידך, לפעמים שומעים אנשים, מדברים אנטי, שמאלנים, ואחרי זה הוא חוזר בתשובה. מי שיש לשורש בקדושה, גם אם הוא מדבר אפיקורסות, אני אישית הכרתי אנשים חוזרים בשאלה, שדיברו כאלה, ריינו אותם, כי הם בתקשורת, הם אוהבים לראיין אנשים דתיים שחזרו בשאלה. ובשבילהם זה סחורה ככה. אני זוכר כאלה, אני זוכר, כל מיני אנשים לא רוצה להגיד שמות, שהם דיברו ממש כפירה, ואני אמרתי, אל תתרגש מזה, זה לא מה שום דבר, זה קצת סומי שהוא צריך, זה שום דבר. אני מכיר אחד שבזמנו היה איזה זוג בתולדות אהרון בירושלים, והוא עזב אחרי החתונה וזרק את הכל, וריינו אותו בתקשורת, ודיבר ממש כפירה, אני לא רוצה להגיד המילים אפילו. היום אני רואה אותו שליח חב"ד בווינה. ממש, וזה כתוב, מי שיש לשורש בקדושה, יש ערב רב המלאכים שאין להם שורש בקדושה. אבל אנחנו לא יודעים, אבל ברור שאין כללים. יש לפעמים אתה רואה, וזה כתוב, אני מביא ראיה משיר השירים תמיד. בשיר השירים, מה כתוב שם? הקדוש ברוך הוא לא רבי נחמן, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, מגיע, דופק בדלת, תכניס אותי, אני רוצה להיכנס. איך אני יכול להכניס אותך? אני כבר הורדתי את הבגדים האלה, ואני כבר רחצתי מהלכלוך, זה הכי אנטי, אני חושב, השמאלני הכי גדול לא ידבר ככה. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, המצוות שלך זה לכלוך, השם ישמור, ואני כבר רחצתי, עשיתי מקלחת, הורדתי את זה, ואיך זה? הקדוש ברוך הוא היה צריך להגיד, אחד כזה מדבר ככה? הקדוש ברוך הוא לא מתרגש. מה הקדוש ברוך הוא עושה כתוב בשיר השירים? הוא שם את השלח דודי, שלח ידו מן החור, עם הבוסם כביכול, הוא מתחיל להריח, וואו, אתה אמור כתוב השם, פתאום הוא מתחיל לבוא על אבא. ואז הקדוש ברוך הוא מתרחק. ולמה הוא מתרחק? כי זה לא חוכמה. זה גדלות ראשון.
גדלות ראשון שנותנים לך ליטום בחינם, אבל עכשיו אתה צריך לעבוד על זה. רק רציתי לראות לך תמורו כתוב השם. עכשיו תעבוד על זה. משכן אחרי חנרוץ, עכשיו תעבוד על זה. וזה סוד גדלות ראשון וגדלות שני. שבעלי תשובה מספרים שבתחילת הדרך הם מרגישים אורות והכל. כן, ואחרי זה יש נפילה. למה? זה למה? מה זה נפילה? אבל נקידה, כי זה לא היה אתה. אני הערתי לך, זה לא אתה. וזה הסיבה, זה הסיבה, זה תירוץ לכל מיני דברים. אנחנו יצאנו, איך זה? אמרנו, נעשה ונשמע? אחרי דקה היה צריך לכפות עליהם מה כגיגית. איך אחרי מתן תורה? אחרי מתן תורה היה עגל. אז רבו שפרן מדבר על זה הרבה גם. כי הנעשה ונשמע זה לא היה אנחנו, כי יצאנו הרי לפני הזמן. אם היינו, אם היינו זוכים להישאר במצרים 400 שנה, אנחנו היינו עובדים על עצמנו, היינו בסדר, ואז היה תיקון השלם, אז לא היה עגל ולא היה כלום. ממם אתם שערי קדושה ליד? זהו, נכון. אבל הם לא יכלו לתומע, ויצאנו לפני, כי אנחנו לא היינו בסדר, ונפלנו באמת את שערי תומה, שלחנו אותם בשביל לעמוד בניסיונות, ולא עמדנו בניסיונות. הקדוש ברוך הוא ראה שעוד שנייה נו שערי תומה, שמשם אין דרך חזרה, אז אורך חיים הקדוש אומר שהיום בכוח התורה אפשר לצאת גם שם. גם מינון. אז הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו, אבל מכיוון שזה היה לפני הזמן, נכון הרגשנו ליל הסדר ויציאת ממצרים, השגות הכי גדולות, שביעי של פסח, ראתה שפחה לים, אבל זה לא אנחנו, זה הקדוש ברוך הוא. אנחנו היינו זבל היינו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו הערה. אנחנו אמרנו נעשה ונשמע, זה גם הקדוש ברוך הוא, הוא נתן לנו פתאום איזו משיכה, וואו, וואו, שאנחנו אמרנו נעשה ונשמע. אבל דקה אחרי זה שהשם לקח את זה, כי אני רוצה לראות אותך גבר בלי זה. למרות שזה הכל השם. זה היה קשה. בין העלייה, בין הירידה, בין נכון, לתת לך את הרגשה, נכון, בין ללא לתת. נכון, אבל מתי שאדם באמת מגיע לתיקון השלם, ומתי שאדם באמת מגיע לתיקון השלם, אז באמת כביכול זהו. כן, כביכול. כמו שכתוב, האלוקים אשר יתהלכו אבותיי לפניו, שכבר לא היה צריך סעד, סעד ועזר לתומכו. אז ואז אני צריך לכפות אליך רק כגיגית. וזה העניין שיכול להיות דברים שהאדם ידבר ממש הכי כפירה ואנטי, הקדוש ברוך הוא לא מתרגש. כי זה לא הוא. כמו שאתה אומר, כמו שהעלייה זה לא הוא, זה גם הירידה זה לא הוא. זה לא הוא. הקדוש ברוך הוא יודע שבעצם, הקדוש ברוך הוא יודע שבעצם הוא שלו. ואז פשוט הקדוש ברוך הוא נותן לו להגיש קצת, ופתאום הוא בא לארבעה. ואז השם מתרחק, כדי שהוא יעבוד על זה. כדי שהוא יעבוד, כי כל החוכמה זה מתי שיש קטנות, מתי שלא מהיר. המרחק זה הקרבה הכי גדולה. מה? המרחק זה הקרבה הכי גדולה. זה הקרבה הכי גדולה. אומרים ניסיון מלשון נס, הרים הוא נס. נס או יוון. או נס או יוון, כי הניסיון זה מרים את האדם, פומצר האגרה. עד כדי כך אומר הגאון מווילנה, זה הניסיון, שפעם שהיה ניסיון של עבודה זרה, אז היה, אז למה, הרי גם העבודה זרה זה השם ברא את זה. כוחות התאומה זה השם ברא את זה. למה היה עבודה זרה? כדי אנחנו התגברנו נגד זה, זכינו לנבואה. מאז שביטלו את יצר לעבודה זרה, אין יותר נבואה. אבל אין ברירה, אין יותר נבואה. כך אומר הגאון מווילנה. אבל לא היה ברירה, כי ראו שבפועל אנשים לא עומדים בזה. אז אמרו, אנחנו מבטרים על הנבואה, אבל העיקר שלא יהיה עבודה זרה. וזה באמת החשבון של ישוע בן נון, למה הוא ננש, למה משה רבנו לא יכל לקרות יצר לעבודה זרה, כי לא היה לו את הזכות של הארץ. ישוע היה בארץ ישראל, היה לו את הכוח לקור, והוא לא עקר, אז הוא ננה שהורידו את ה-A משמו. למה באמת הוא לא עקר את זה? משה רבנו הרי אומר לו, הבא תעבדון את כל המקומות, רש"י אומר מכאן שצריך לשרש אחריה. אלה המצווים, המצוות החכים והמשפטים אשר תשמעו לעשות בארץ, כאילו מצוות התלויות בארץ מה זה, אז אחד מהם זה הבא תעבדון את כל המקומות, אסור להשאיר כנסיות בארץ. בארץ, זה הרי במסעת מור אומר, זה אחד הסיבות למה אסור לעשות מדינה, כי יש לך מצווה בית האבדון. ואם אתה לא מרגיש שאתה יכול לעשות את זה, אז אומר, אתה לא יכול לעשות מדינה. אז בכל מקרה, אז מה זה הבית האבדון? מכאן שצריך לשרש אחריה, אז העניין היה, גם כן, אמר לי יהושע ברמז, אתה צריך לעקור את יצר עבודה זרה. אני במדבר לא יכול לעשות את זה, אפילו שאני יותר גדול ממך, אבל אתה בארץ, אפילו שאתה הרבה יותר קטן ממני, בארץ אתה יכול לעשות את זה. הוא לא עשה את זה, למה לא עשה את זה? כי הוא אמר, כנראה, שזה מה שהוא אמר, הרי השם ברא את עבודה זרה כדי שיהיה לנו עבודה, וככה נזכה לנבואה. אם אני אעקור את יצר עבודה זרה, אז לא יהיה נבואה יותר. אבל האדם צריך ללכת בתמימות ופשיטות. זה כמו עם אדם הראשון, תמיד. הוא רצה לעבוד מתוך. שם עשה את האדם ישר, והם הביקשו חשבונות רבים. אסור, זה הכל הגדול מחברו יצרו גדול למנו, זה היצרה של הצדיקים, זה חשבונות השם שמיים.
וגם כמו שמוצאים אצל יהושע עוד דבר, שלמה הוא לא חילק את הארץ, כי הוא ידע שברגע שהוא מחלק, אז הוא הולך. אז הוא רצה להאריך ימיו, אז הוא בינתיים לא חילק את הארץ, ולכן הוא ננש שהוא נפטר בגיל 110. הוא היה בסוד משיח בן יוסף, הוא היה כמו יוסף הצדיק שנפטר בגיל 110. אבל כביכול זה היה עונש. אז זה היה עניין, אסור לעשות חשבונות. אתה תמים תהיה מה שם לוקח. אתה צריך מה יהיה נבואה, לא נבואה, זה לא עניין שלך. כי האמת היא לקראת הגאולה זה יורד, חכם עדיף מנביא. זה לא עניין שלך בכלל. היום זה חכם עדיף מנביא, וגם סוד המשיח זה חכם עדיף מנביא. השם יעזור, שנזכה לכל הישועות. זה להבדיל משה, שאמר לו, זה להבדיל משה. שאמר לו, תעשה ככה וככה, ואחרי זה תאסף אל עמך. נכון, זה לא עשה את החשבון. למה משה לא עיכב? הרי ככה תשאיר יותר, לא, ישר עשה את החשבון. אמרו על הרב לנדו, הרב לנדו זכרונו לברכה, לא זה שנפטר עכשיו, אבא של רבי ינקב לנדו, היה לו בן שהוא התחתן בגיל מאוד מבוגר. אולי הוא חי עדיין, זה אח של הרב לנדו שנפטר. אמרו למה? כי הרב לנדו הזקן, היה לו הבטחה של החזוני שאני חושב, שהוא יחתן את כל הילדים שלו. אז הוא לא רצה להתחתן בשביל להאריך ימיו של האבא. זה התחתן ממש בגיל מאוחר. זה גם שמעתי עם העניין של... מי זה היה שאמרו לו... לא זוכר מי זה היה, לא רבי פנחס. שאמרו לו, כל מה שעשית עדיין לא כיבדת כמו שעשה עשיו מוזה. אז שואלים, מה... נדמה לי בשיחות של הרב שמואל, לא זוכר מי זה אומר את זה. שהוא אומר, כל מה שאמרו לו ככה, כי אם היו אומרים, קיימת, עשית מצוין איך שכיבדת את האמא וזה שם, רבי חלפון, מי זה היה? רבי טרפון. רבי טרפון. אם היו אומרים לו שהכל בסדר, השלים את עצמו, חז וחלילה לא צריך להיפטר. אז בכוונה אמרו לו ככה, למה לעכב עוד שיחיה? יש אחד צדיקי פולין זה היה. ככה שמעתי שזה... אני לא זוכר מי זה היה. באו להזכיר אחד צדיקי פולין שהיה חולה. באו להזכיר אותו אצל איזה אדמו"ר אחר. התחיל ללכלך עליו. והוא עברי. אז שאלו אותו, מה שאדם במצב כזה, אתה מלכלך עליו, אתה מקטרג? אומר, הקטרוג היה שהוא כבר השלים את עצמו. הייתי חייב להגיד שיש לו עדיין מה לתקן. הם יעזור שנזכה לכל הישועות. תן לו מאמר שמעתי.